אז ברוכים הבאים לערב ההקרמה המיוחד הזה לעמותת שירעד. עמותת שירעד, בכל זאת כמה מילים, עוסקת בחידוש הזמר העברי, השיר הישראלי, שזה אומר לקחת את הקלאסיקות הגדולות שלנו, לעבד אותן, לפעמים לתזמר אותן מחדש, לצלם אותן ולהקליט אותן עם מיטב הזמרים שלה כאן ועכשיו, במטרה שבאמת גם דור צעיר יוכל להזדהות עם המורשת הגדולה הזאת, ובתקווה שמה שאנחנו עושים, שתהיה באמת מסה קריטית של שירים כאלה, שזמרים אחרים עושים, שגופים אחרים עושים, בסופו של דבר יהיה באמת הספר השירים הישראלי, אם תרצו. כמו שיש את השנסון הצרפתי ואת הליד הגרמני ואת האמריקן סונגבוק, יש גם את ספר השירים הישראלי. אני גם שמח לספר לכם שלפני כמה ימים נחתם חוזה בפרויקט מאוד גדול שיהיה מסביב לשיריה של לאה גולדברג. הדבר השני הוא שימור של הזמר העברי, באמת לקחת הקלטות שנמצאות על סרטים, על קסטות, מי שעוד זוכר שיש דבר כזה, להציל את הדברים האלה. היינו לפני כמה ימים אצל אליהו הכהן, היו שם אוצרות אדירים שלמשל אותם צריך להציל, לעשות להם דיגיטציה וגם אותם להעביר ליוטיוב לנחלת כל הציבור. שני הדברים האלה מתקשרים עם העניין של התוכנית החינוכית של העמותה. בעצם כמובן השירים האלה שהגיבו בזמן אמת לאירועים הגדולים של העם שלנו, עד היום בעצם ניסחו ומנסחים את הישראליות, ואפשר דרכם ללמוד את כל מקצועות ארץ ישראל, את ההיסטוריה שלנו, את הציונות, את הקשר עם השפה העברית, גיאוגרפיה, אזרחות, בעצם מה לא, ואנחנו באמת עובדים עם משרד החינוך גם על תוכנית חינוכית בעניין של הזמר העברי, של השיר הישראלי. ותרשו לי להתחיל עם שיר שאני חושב שנוגע במה שאנחנו עושים כאן, וזה השיר ניגונים, פניה ברגשטיין ודוד זהבי כמובן, שתלתם ניגונים בי אבי ואימי, ובאמת הניגונים האלה, אם תרצו, השירים הישראלים, הזמר העברי, ששרו לנו ההורים שלנו, המורשת האדירה הזאת שחלקה ממש תפילות ישראליות, אין ספק שהשיר הזה הוא סוג של תפילה ישראלית, שירים שנמצאים איתנו גם ברגעי האושר, וגם כמו שאומרת פניה ברגשטיין, מעל לחשכת התהום. אני מאוד שמח להזמין את מאי ישראלי לשמן. אחר וזמירות של שבת
ועכשיו אני מאוד מאוד שמח להזמין את האורח שלנו הערב, המשורר חתן פרס ישראל, חיים גור. ערב טוב חיים גורי. גורי, אני יודע שאתה עוסק הרבה מאוד בשאלות של תרבות וזיכרון, שימור תרבות, שימור של שירים, של שירה. אני דווקא רוצה להתחבר לשיר הזה ניגונים של פניה ברגשטיין, והיא אומרת ככה: שתלתם ניגונים בי, אמי ואבי, ניגונים מזמורים שכוחים, גרעינים, גרעינים נשאם לבבי, אתה הם עולים וצומחים. זאת אומרת שיש פה איזה דיאלוג בין עבר והווה, שהוא אולי משמעותי מאוד, אני יודע, לנושא שמטריד אותך לאורך השנים, והוא העברה בין דורית של תרבות עברית. אצל פניה ברגשטיין היא אומרת שהניגונים שנשתלו אולי נשכחו למשך זמן, אבל ברגע שהנפש מוכנה, הם עולים וצומחים, מסתרגים בנשמה, במחזור הדם. זאת אומרת שגם אם אנחנו לא ערים לאותה תרבות, לאותם ניגונים, הם נמצאים שם איפשהו ואין נתק. באמת רציתי שתתייחס לעניין הזה של העברה של תרבות, תרבות עברית. אם לומר את האמת, זה לא חל על הבית שבו גדלתי. אמא שלי סיימה את סמינר גננות באודסה אצל יחיאל הלפרין, מי שהיה אבא של המשורר הכנעני יונתן רטוש. הם עלו ארצה ברוסלן בדצמבר 1919, ברוסלנה הידועה שפתחה את העלייה השלישית, והיא לא יכולה הייתה להיות גננת כי היא לא ידעה לשיר. אז פסלו, והיא כל חייה סבלה מהכשל הזה. אבא מפעם לפעם היה שר, היה לו חוש שמיעה טוב. השירים שפניה זוכרת מאביה ואימא, מסבתא וסבתא, לא היו השירים שליוו אותי בילדותי. הייתי אומר וגם לא תפילות בית הכנסת, שאליו הגעתי באיחור ניכר כאדם חילוני עד היום, אלה היו שירי ארץ ישראל. ושירי ארץ ישראל מלווים אותי מאז גיל הגן. ויש בשירים איזה כוח, אנחנו לא תמיד תופסים כמה שירה היא חזקה, גם השירה המזדמרת וגם השירה הכתובה בספרים. למשל, אחד האנשים שהשפיעו השפעה תרבותית מדהימה בשיר, היה מורה בבית הספר, בית החינוך לילדי העובדים שבו למדתי. יצחק רבין למד שנתיים לפניי עם אחותי הבחירה חנה, והוא חיבר שיר לחנוכה. ובו הוא אומר, נס לא קרה לנו, פח שמן לא מצאנו, לעמק הלכנו, ההרה עלינו, מעיינות האורות הגנוזים גילינו, בסלע חצבנו עד דם, ויהי אור. כלומר, גאולה אינה מעשה אלוקי, אינו נס אלוקי, אלא מעשה בני אדם בתוך ההיסטוריה. בעצם כל שירי רחל, רחל הייתה משוררת משחר ילדותי אני זוכר את השירים שלה, שיהודה שרת הלחין אותם. לימים נוספו גם אחרים. היו שירי תנועות הנוער. אז החוויה המדויקת שלי היא לא בדיוק החוויה של פניה, אבל האמת ששירה עוברת מדור לדור,
והיא מעידה על תרבות, עדות עצומה בעיקר בתרבות של העם, שחלק גדול מהשירים שלו זה פרקי תנ"ך, לקוראים התנ"ך, ולחשוב שכבר בספר בראשית מתחילה השירה העברית ונמשכת דרכות פרקי התנ"ך, ומלחינים ישראלים הלחינו את הקטעים האלה, והם היו בט"ו בשבט בחגיגות הביכורים. היה לשירה משהו שיצר בנו את הזהות שלנו, וחלק גדול מהקהל שהספקתי להכיר אותו שייך לתרבות הזאת. אני רוצה לדבר איתך עכשיו על השיר הראשון שאני הלחנתי, זאת בעצם הייתה הפגישה הראשונה בינינו, אני אראה אותו פה לקהל, וזה השיר חשבון עובר. זה בעצם היה השיר הראשון שהלחנתי של חיים גורי, ולשמחתי גורי מאוד מאוד אהב אותו, ומפה נוצרה אחר כך יצירה מאוד מאוד גדולה שנקראת יריד המזרח, יצירה של שעה וחצי לזמרים, לתזמורת, לשחקנים. ואני מסתכל בטקסט של השיר הזה ואתה כותב, אחי קוראים מן המיצר, העורבים נמים, מול שמש אלולית והערים נוטפים אסיס. זאת אומרת, האהבה עצומה למדינה שהיא כמעט גן עדן, מול המחיר היקר. הארץ במלוא יופיה ואכזריותה, וזה מוטיב שנמצא הרבה מאוד בשירים שלך. השיר הזה חשבון עובר, נדמה לי שבבנק זה חשבון עובר בשב. בשב, כן. חשבון עובר, זה שיר שנכתב בסוף השנה. כלומר, מה שהיה השנה עובר, ולכן מתחיל בבב החיבור. ושוב, כמו תמיד בארץ ישראל, האבנים רותחות, האדמה איננה מכסה. באיוב פרק ז' אומר, ארץ, אל תכסי דמי, אל תכסי את דמי, את הדם שלי. האדמה איננה מכסה. ושוב קוראים החי מן המצר. והפתיחה היא ברור לגמרי, מדובר בהוויה מדממת, בהוויה של שאנחנו חיים בה. עוד לפני הקמת המדינה, בעצם אז ראשית ההתיישבות בשיבת ציון, אנחנו בתרבות המחרשה והחרב, במדע והחרב, ושוב קוראים החי מן המצר. והכלבים נובחים בלילה, ושוב כמו תמיד בארץ ישראל, אבני המרשות מסוכנות, רבים מן הנמים רואים סולם, זה הסיפור על יעקב אבינו, שהניח את ראשו על האבן וראה את סולם יעקב. הלבנה גדולה יותר, כאן זה קטע מעגנון, מסיפור של עגנון על גאולה שהייתה הולכת על הגגות בירושלים בלילות הירח. הבית שבו אתה עשית נפלאות, ואני אסיר תודה לך עליו, זה הבית הבא שאומר, ושוב כמו תמיד בארץ ישראל, שער הרחמים נעול עדיין, ושוב כמו תמיד בארץ ישראל, הפעמיים זה חוזר, שער הרחמים נעול עדיין, ואבני קברים בצל חומה. הפירוש שער הרחמים נעול עדיין יכול להתפרש גם לתפילת הנעילה ביום כיפור, שנאמר פתח לנו שער בעת נעילת שער כי פנה היום, היום פנה השמש יפנה ויבוא, נבוא שעריך. ולאה גולדברג אמרה את השיר הזה, שהוא השיר הלירי היפה ביותר בשירה העברית. אבל מי שמכיר את ירושלים בקי גם באגדה נוספת. הרי בירושלים יש כמה שערים פתוחים ויש כמה שערים נעולים, כמו שערי חולדה, או שער הרחמים, שהוא גם שער הזהב, ודרכו אמור בבוא היום לבוא המשיח, ישר אל הר הבית, אל הר המוריה. ולכן המוסלמים, כדי למנוע את המשיח מלבצע את זממו, בנו בית קברות שם. אז גם זה יכול להיות. אני אקצר ואומר שהשיר הזה, הדרכים כואבות מעקבות עולי רגל, באלוהים מרגיש כמו בבית, והחי עודם קוראים מן המצר, ממשיכים לקרוא מן המצר.
מן המצער קראתי יא אנני במרחביה, כן. אני מודה שאני קורא מן המצער. ואנחנו תמיד, יש משהו מופלא בגורל הזה, אבל הוא גם היום. אלתרמן באחד משיריו כותב, חיים על קו הקץ. תמיד חיים על הגבול. אפילו בשירים, שירי אהבה. שירי אהבה נפלאים כמו שיר השולמית ששושנה דמרי הייתה שרה. עננים שתים על הגלבוע, הברק פולח כחנית, שער שער שט לו מגבוה, בואי לשדות השולמית. הוא מזמין אותה לפגישת אהבה, ואומר לשולמית, עתירי צמותייך, שולמית יפה אינך כליל, שולמית הראיני את מרייך, כי מרייך ארץ ישראל. ואז פתאום הבית השלישי, וזה קורה לנו בהמון שירים, הרי זה שירי עם, דובר על, שפתאום מופיע משהו, אל הקיר האחרון הגענו, ותלויה עלינו החנית, אך גם לנו כל החי, גם לנו, עוד יושר השיר השולמית, אנחנו עומדים, הים בגבינו, מעלינו אימת האבדון, אך כל העתיד שלנו. לוי קיפניס באל ראש ההר, אל ראש ההר, בבית השלישי מופיע, רגע אני צריך להיזכר, אחד נופל פתאום ונהרג, ואומר קורבן ראשון אך לא אחרון הוא. השירה העברית עוצרת בתוכה גם את התקוות היפות ביותר, את היופי הנוצר מתחייה לאומית, עם ההוויה המדממת של עם שממשיך עדיין להילחם. והשיר הזה אומר, אחי עודם קוראים מן המצר. מה שברור, אבנים זוכרות, האדמה איננה מכסה, האדמה הזאת אינה מכסה על אדם. הדין נוקב את ההרים, כפי המשפט יקוב הדין את ההר, כן. חיים של חשבון נפש, ושל עונש על חטא. אני אוהב את השיר הזה מאוד, וששמעתי אותו מפיה של מאי, בהלחנה שלך, אורי, באמת שאתה ידיד יקר שלי, כי אתה עשית למען שירתי יותר מכל אדם אחר בארץ, אז אני אשמח מאוד שתשמיע אותו. נשמח, בהחלט. אז הנה אני מזמין שוב את מאי, ואנחנו נבצע את חשבון עובר. ושוב כמו תמיד בארץ ישראל האבנים רותחות האדמה איננה מכסה ושוב קוראים אחי מן המצר כלבים קצוצי אוזניים צועקים בלילה אל הנוכרי הנע ואחיהם עונים לאומתם ושוב כמו תמיד בארץ ישראל אבני המרשות מסוכנות רבים מן הנמים רואים סולה הלבנה גדולה יותר ומניעה גמולות משוררות ועוד סהרורים והעורבים נמים על אם הדרך כמאה ושוב כמו תמיד בארץ ישראל שער הרחמים נעול עדיין ושוב כמו תמיד בארץ ישראל שמש אלולית והרים נוטפים אסיס והגבעות תתמוגגנה ודבש ניגר ושוב כמו תמיד בארץ ישראל עיניים עציצות
מכפות המזל. בשולי האבנים בי השרפות רחוקות, וטרם שחר מלא בקער אפל, ובונת הבטיחים סוער היה. ושוב כמו תמיד בארץ ישראל, הדרכים כואבות מעקבות עולי רגל, ואלוהים מרגיש כמו בבית, ואחי עודם קוראים מן המיצר. ושוב כמו תמיד בארץ ישראל, שער הרחמים נעול עדיין. ושוב כמו תמיד בארץ ישראל, כוח לילה ומחת לא תעבור, ונוצה בהרים. ושוב כמו תמיד בארץ ישראל, האבנים זוכרות, האדמה איננה מכסה, הדין נוקבת ההרים. תודה רבה. ואני שמח עכשיו להזמין אורחת נוספת, את יעל גורי, מרצה לספרות במכון אבשלום ובקתדראות, לקרוא לנו את ארץ האש שנמצא בכרך השלישי של כל השירים. אתה דיברת על חשבון עובר, אמרת שיש אהבה עצומה לארץ ישראל, והצגה של היופי ושל הכאב, גם ארץ האש עונה לתיאור. ארץ האש. פה ארץ האש, ארץ הגזירה, ואין לי עוד כוס מים להקל את התבערה, אז לו המים. היו לי מצרך נדיר. מצאו מול גנוסר שברי סירת דייג שנשמרה לא רע מימי הבית השני. פה ארץ האש, רוח הכבשן, וכל הרשעה לא תכלה כעשן, אלא דווקא היערות המסכנים מהם, בשל מטליות בנזין, או בשל סיגריה שנשכחה, ושחור שמיים ועודם חשיכה. פה ארץ האש אדמת המריבה, כי מים רבים לא יחבו את האהבה, קל וחומר מים מעטים בשל העונה החריבה, ומים טורקיים עדיין לא הגיעו, לרחם על השרובה והמצולהבה, לכן יומם ולילה עלי להבה, עלי להבה. פה ארץ האש, ארץ שוכן מעונה, ואין בי ארוחת אורצל בסמטה מעוננה, ולא פימפום שהוי בסבלנות נרגילית נכונה, רק חיפזון מהשטן, וכובע טמבל לראשי, והבה נגילה, והבה נרננה. אחד הדברים המרתקים בשירה מולחנת, באמת הקשר בין מילים למוזיקה. אני רוצה להראות לכם עוד קטע מתוך היצירה, וזה שיר, השיר הבא, השרב הזה. השרב הזה אוהב אותה נורא. ואני כשקראתי את הטקסט הזה של חיים גורי, בעצם הלחנתי באותה מהירות אל תוך הפרטיטורה את השיר, ואז גיליתי שבעצם כתבתי שיר מאוד מאוד עליז, ואם לא מספיק, אלא זה בעצם שיר שמבוסס על I'm singing in the rain. עכשיו אנחנו מכירים את השירים, הרבה מאוד שירי שרה ושירי מדבר לאים ואיטיים כאלה של ימין ושמאל, רק חול והחול, כן, הדברים האלה. ואני חשבתי שאולי כתבתי משהו שהוא מנוגד לטקסט, אבל אז גיליתי שלא, כי אם תסתכלו על הטקסט פה שכתב חיים גורי, הוא כותב לחות גבוהה מהרגיל, מגבת בית מרחץ, ואחר כך נלך בעד ובאשן המתאמר ובשריפה. זאת אומרת, מדובר פה על שרב תל אביבי, הוויל, כולם בעצם מזיעים. אז פה זה קצת הפוך על הפוך של בעצם, במקום I'm singing in the rain, כן? בתוך
המזג אוויר ההביל הזה בעצם בתוך הזיעה. וכך נשמע שיר, השרב הזה אוהב אותה נורא. מיוחדת במינה של חום והרפיחים השרב הזה אוהב אותה נורא גם היא אותו, גם היא אותו זיווג מהשמיים מה אתה רוצה? זה קיץ הים לא נח החצות לא רד על הבשר לחלות גבוהה מהרגיל מגבת בית מרחץ אל תדאג מה? אילו היה סיכוי לי קצת אחר אז הייתי מספר לך גורי, אנחנו עוברים לעוד מוטיב מרתק בשירה שלך, המשיכה אל המזרח, ומצד שני הרתיעה, הפחד מהמזרח, יעל. את הקטע הבא אני קוראת מתוך הספר המשוגע, שיצא עכשיו במהדורה חדשה של שני כרכים שנקראים לאורך השורות, שורות ארוכות, סליחה. שני כרכים הכוללים את כל הפרוזה שכתב אבי. טעם חלווה ערבית לחה ודביקה וחותנית קרוע על שפתיי כזיכרון. עולה ומקיצה ביפו של פנים ושל עיניים. עודני שם בשעת אחר הצהריים שטופת רוח ים ועיר ערה לחצאין. עולה ומקיצה ביפו של כיפות ומסגדים ושמי לילך מעל ביירות אפלות וים דואך מזכיר מתכת. ערב, זו דומייתו. כל הסירות שוות כעת אל הרציף הלך והמלוח מלבד אחת או שתיים אשר תישאר נשם. מפרס לבן על מים כהים נוגעות בשמש הרגמן, ריח תפוזים ודגים ועצות מים. לבירינט שסה סמטאות על סמטות אין שם ומבוכות אורים ומבואות אורים שהם שחם קרירות וחשיכה ופנים נמחות השמש עושה דרכה מערב המעל מסעדות גרמופוניות חנוכות תחנון ומקולטומי ומענה נחמה מצרי אבדול והאבי קירות פלורנטינים מרפסות פרחי ברזל ועציצי ג'רניום רואה נשים הנשקפות אליי מחלונות מקומרים, נשים כהות, תנורי פיות מועדמים, שותקות כפילגשי חלום, והלאה, כחול מוסלמי, היספני,
רחובות חמה הולכת ושוקעת, רחובות זבובים, רחובות מסחר וצעקות וחנויות וחנויות ודוכנים, ובתי קפה המוציאים כעת שולחנות ששבש ושרפרפים על פני המדרכה ההולכת ומצטננת. אני הולך ליפו. אני הולך אל יפו של חלות ושל הסכינים, של דרשות המסגדים המטורפות. אני הולך ליפו. אל תלך ליפו. אל תלך ליפו. אני הולך ליפו אל השייח אל פרוקי ואל אל ג'מאע אל איסלמיה, אל הצפופה והצועקת והניחרת והחג'מינית היוצאת מכל מסגדיה, הרועשת דגלים ירוקים וידיים מסויפות, הבוערת באש התרבושים העותמנית. אני הולך ליפו אל מנגינות שאין להן סוף ויש להן סבלנות רבה, אל הגלידה הלבנה, אל ההוגות השמנות, אל תסי הנחושת העגולים, אל הסולת והסומסום והבוטנים והקוקוס, אל הבקלאווה המפוסטקת ירק רק, אל הקיחים העגולים החמים תמיד, אל אבקת הזעתר הנושאת את ריח ההרים בסוף הקיץ, אל הביצים הקשות החומות, אל החומוס והפול בשלוליות שמן הזית הכבד. אל יפו אני הולך, אל יפו הימית, המגדלית, אל הפלישתית ואל הקרחנית. אל תלך ליפו, אל תלך ליפו, משוגע, שם שוחטים, אינך יודע, משוגע. וכמובן, אל תלך ליפו. אני יליד תל אביב, ונולדתי בדיוק לפני 90 שנה בשבוע. מזל טוב. אני בעיריית תל אביב זכה לי חסד להיוולדי בעיר הזאת, וראו בי אחד המשוררים שהאריך ימים וכתב כמעט למעלה מ-70 שנה אני כותב. אז ערכו לי מטעם העיר ערב שלא אשכח אותו עד יומי האחרון בספרייה החדשה במוזיאון, באולם של המוזיאון החדש, וגם לפני שנים העניקו לי תואר שאני מאוד מכבד אותו ומאוד גאה לשאת אותו, זה אזרח כבוד של תל אביב. זה לא יקיר העיר, אזרח כבוד. הסתכלתי ימינה, ראיתי את גנרל אלנבי. הסתכלתי שמאלה, ראיתי את הרברט סמואל. דיברתי קדימה, ראיתי את אלברט איינשטיין. ומאחוריי את בן גוריון. אז זה מאוד ריגש אותי. ועכשיו בתל אביב יפו. מילדות אני זוכר. ודאי בגיל הנעורים נמשכנו אל יפו. בכל זאת יפו זה עיר. עוד בתנ"ך היא נזכרת, יונה הנביא לא הפליג אל ינבה מתל אביב אלא מיפו. והיה איזה קסם מיוחד במזרח הזה, ובצידו הייתה אימה. נולדתי ב-1923, שנתיים לאחר רצח ברנר בבית יצקר באבו כביר, 3 שנים לאחר מותו של טרומפלדור. במאורעות 21 נרצחו ביפו עשרות יהודים. והיו שנים גם שקטות לקרנבל, להדלוידה בתל אביב, היו באים המון יפואים. ומי מכם שהוא מבתיקי הארץ, וישנם כנראה בעולם גם כאלה, היה מלון סן רמו, על שפת הים ליד הקזינו, ושם בערב היו מנגנים ורוקדים ונשים מכובדות וגברים עם חליפות קיץ ועניבות פרפר. מגרשי הכדורגל גם היו ביפו. מגרש הפועל תל אביב שאני נשארתי חסיד שלה עד היום, גאה בניצחונותיה וקוראה קריאה בתבוסותיה. גם הוא היה ביפו, בסה שהיה לפלומפילד אחר. מן הצד האחר היה מה שקרה ביתי יעל, יפו הסכינית של דרשות ההסתה, של הדגלים הירוקים של אל-ג'מאע אל-איסלמי, אז היום החמאס, המופתי החג'מינית של חג'מין אל-חוסייני, המופתי הירושלמי,
התערובת הזאת של משיכה, כי אנחנו בני הארץ שנמצאת במזרח, אנחנו לא אירופאים, כן? אם כי תרבות אירופה מאוד יקרה וקרובה לנו. השכנות הזאת, שהיא עדיין מדממת, והיא כל פעם מדהימה אותנו מחדש, באלימות שבה, ובמה שקורה בסוריה, זה לא יאמן הרי. ובמצרים, אז אתה בתוך המזרח נמשך לקסמיו, ואתה זוכר שש מלחמות שהיו לך איתו. אני נולדתי כנראה לחיות במצב האמביוולנטי, במצב של חיים בין סתירות. אני מנסה לפלס את דרכי כל חיי בין הסתירות. מצבים אמביוולנטיים יכולים להיות חורבן נפשי, יכולים גם להעניק לאדם עוצמה. ואני חושב שלי הם העניקו עוצמה לדעת לחיות מתוך מלחמת אזרחים מתמדת שבתוכי. לכן הקטע הזה הוא קטע פרוזה, אבל זה פרוזה שירית ומנוקדת. והרשו לי כי נחתום המעיד על עיסתו, וכתוב אין הנחתום מעיד על עיסתו. בספרים שיצאו שני הכרכים, שאתם באמת ראשונים להופעה חגיגית שלהם, כל השיר הזה שנכתב בספר המשוגע, לא מנוקד, מופיע מנוקד כי יש בו יסודות מובהקים של שירה, ומאוד יפה שקראת אותו. יש בו גם קטע על תודה לנמל יפו, שהביא את הוריי מאודסה לתל אביב. הרי העלייה הייתה דרך יפו, גם דרך חיפה, לכן יפו היא חלק בלתי נפרד. ויפו ב-48 הפכה לחלק מתל אביב. בהיסטוריה של שני העמים האלה, בני הגר ובני שרה, היא עדיין היסטוריה מדממת. אני מאמין שעוד בחיי, שני העמים האחים האלה, בני אותו אב, ימצאו דרך להתקיים ביחד. גורי, דיברת קצת על חיי הלילה, אני רוצה להראות את הקטע מיריד המזרח שמדבר על זה. יש שם כל מיני דמויות, למשל, סמירה האום קולטומית, מרגוט האינדורית, מימי הסלונית. אולי תוכל לומר כמה מילים, ואז נראה את הקטע הזה. סמירה האום קולטומית, זה דמרת ערבייה מיפו, שהיא הייתה מחכה את אום קולטום המופלאה, כן, אז המרת בידיעה של מצרים. מרגוט האינדורית, אני שוב אומר שם ש... אם אני ארחו שהם יהיה בקהל, אז אתם זוכרים, הייתה אישה בשם מרדות קלאודנר. כן, אוקיי, בסדר. הייתה אמיה. והיא הייתה, היא עלתה מגרמניה, והייתה אישה ששלחה ידה אל התרבות, אל המחול, אל התיאטרון. אבל האגדה מספרת שהיא גם הייתה אישה עובית, בעלת עוב. והיו באים אליה לכל מיני... ניסיונות מסתוריים, ואפילו אומרים שבן גוריון הגיע אליה וביקש שהיא תעלה לו באוב את פריקלס ואת בורה הנביאה. ובמרגוט עשה את זה. אז מרגוט האנדורית זו אותה מרגוט היקית. מי זה השלישית? השלישית זה מימי הסלונית. מימי הסלונית, כן. ב-1933 האזור הזה יודע איזה הוותיקים ודאי מרמות השווים של יישוב של עולי גרמניה. היטלר עלה לשלטון בינואר 1933, וראשוני היקים התחילו להגיע לפלסטינה, לארץ, בשנה הזאת. וב-34-35 גל העלייה הזה התעצם. אשרי אלה שהספיקו להגיע לארץ ישראל לפני 1939, אלה שנשארו שם עבדו בחרב, באש, והיקים תרמו תרומה עצומה. קשה לתאר כמה חשובה התרומה שלהם לתרבות הישראלית, לארכיטקטורה, למשפט, לחנויות המכולת, לבתי הקפה, לרפואה, למוזיקה. בודיסלב אוברמן, שאסף פליטי גאוני הנגנים היהודים באירופה, המנועצת והסונט,
טוסקניני שהגיע כאנטי-פשיסט להזדהות עם הוברמן. עמד תור גדול במוגרבי, ואישה אחת שאלה, מה זה התור הזה? אז אמרו לה, טוסקניני. היא אמרה, אישה רע או רק רוקדת? טוסקניני זה שם של... ובכן, העניין הזה של מירי, היא פתחה בית קפה, שקראו לזה הבית הכחול, ברחוב בן יהודה, והשמועה בינינו הילדים הטיפשים הייתה שבעצם זה בית זונות. אבל זה לא היה בית זונות, זה הבית כחול, שהיקים דרך מגזינים ולבוש ועוגות שונות וקפה, הפכו אותו לסניף של גרמניה ששנאה אותם, בתל אביב קיבלה אותם. אז השלוש גיבורות של ילדות, סמירה הזמרת הערבייה מיפו, מרדו קלאוזר האנדורית, אני תמיד הרצתי את בעלי האור. תמיד הרצתי אותם. אני מחכה אולי גם מישהו בעלת אוב, פתאום תשנה את המציאות בארץ. ומימי, זו הייתה אישה יהודיה מגרמניה, שפתחה בית קפה יפה ברחוב בן יהודה, לא רחוק ממוגרבי. אז בואו נראה את זה. שרדנו בינתיים ממלחמות, מתגלים, ממחלות משונות שלא עלו בדעתנו, מטעויות מצערות, מירידי ההבלים. נשארנו איכשהו עם המילים שנאמרו שאמורות היו לחיות אחרת. המשכנו איכשהו להיפגש כמו עבירות שהתיישנו, להחליף מילים לרוח הערב. ועוד נקטרצ'ק דניאל, עוד סקוטים, עוד אשן. עוד מקומי שלנו, אקסטרה פיין, זכור לטוב, זכור לאש. ועוד רוצים ועוד רוצות, ועוד רוצים ועוד רוצות, באור חלש, וטנגו. טנגו. אמור תודה, השעונים קפאו, הזמן נוטה לשוב אליך, אינו הולך ומתרחק ממך לאין מרפא. אמור תודה לשיר ההוא בערפל. ועוד יפות ועוד יפים הגיעו, ועוד יפים ועוד יפות הלכו זמנית, תודה לאל. לנשום אוויר מוכי ירח, להסתתר בצל האקליפטוס הרועה והשוטק. אפילו הגרועים שבאויבים הניחו לנו, חולים במחלת השכחה עד שהשחר יעלה. זכרנו גם את סמירה וקולטומית, בריח הלימון, בקאוקאו אין סבך, המונה בפגדולי מהופנתי צביר המזרח,
ולא שכחנו מי? את מימי הסלונים שנמלטה בעוד מועד מברלין הבירה. זו קיבלה את אורחיה שופטי ספרות אירופה בבית הכחול מול קפה עררה. וזכרנו את מרגות האינדורים הדורשת אל המתים ברוח חיה שהפגישה בחשכת הלילה בלי קשת ושלה את בן גוריון עם פריקלס ודבורה הנביאה. ולא שכחנו את קטרינה עוד לא מתה הנמשכת בשיר ששכנה את ליבנו הרחול מפנות ערב בין הבלוקים ובין הסיפים. והיו היה אלי קוקו שחשב את עצמו למשיח שנהג לשיר ולרקוד ששרף את שוק בצלל בחצי הלילה כי פגש בו את גוג ומגוג. תודה רבה. וגורי, בהמשך ליריד המזרח ולמשיכה אל המזרח והפחד מן המזרח, הגענו לקטע שמדבר על קורט, אותו יקה, אתה דיברת קודם על היקים, שבתמימות שלו, בפתטיות שלו, מנסה לקחת את החברים ולעשות מין אחוות העמים עם הפועל הערבי. אולי תוכל לספר לנו על הקטע הזה קצת, על קורט. הייתי אז בבית אלפא חפצי בא בחברת הילדים, ילד חוץ. והיה שם, אנשי חפצי בא היו מגרמניה ומצ'כיה. בית אלפא בא בעיקר מגליציה. וקורט למד ערבית בהתכתבות, מה שם ברליץ, נכון. ויום אחד הוא לקח את חברת הנוער שהגיעה מגרמניה והלך איתם אל מקום שעמד קרוון ירוק, פועלים ערבים שסללו דרך לבית אלפא לשטה לכיוון כביש אפולה, והם היו אחרי העבודה כבר בקיץ, והוא רצה להפגיש את הנוער העברי עם הפועל הערבי וליצור אחוות עמים. והבנות שהלכו היו בנות 15 ו-16, מי שזוכר את מכנסי ההתעמלות ארץ ישראלים, כן, עד המינימום, וקצת בגלל שינויי התפריט היו שמלמנות בחלקן, והוביל אותנו, ואני הולך כמו בלש ומרגל ורושם בזיכרוני, והביא אותם אל הערבים, והערבים שהסתכלו בהן, הם לא האמינו למראה עיניהם, כי זה באמת, זה לא מקובל, הרי שערבייה מתלבשת עם כל השמלות. ואז הוא אמר להם, אנחנו עכשיו נשב במעגל ונשיר ביחד. והנערות ישבו ישיבה מזרחית, פסקו את הרגליים. היה שמח בקיצור, ואז הוא אמר להם, לקום כולם ולרקוד יחד אורה. הכל היה חלומי כזה, הוא היה, זאת אומרת, בחור טוב, אבל הוא האמין שכך עושים אחוות עמים. ואז הופיע בערב היורד פרש והתקרב, וזה היה מוסה גולדנברג, הארץ ישראלי היחיד שנולד בפתח תקווה, בבית אלפא, שהתחתן עם בחורה מעלייה השלישית, והוא דיבר ערבית. ופתאום הוא ראה את התמונה הזאת, אז בקורבט שהיה לו בשוט, הוא עשה תנועה כזאת שהייתה כמו יריעה. וכל הריקוד הזה קפא, ואז בכל חלוש, מה שקרה, לחש צעוק, הוא אמר,
מי עשה את הדבר הזה? אז קורט בא בגאה מאוד, אמר, אני. אז אמרו לו, קורט, לא כך עושים את זה. לא כך עושים אכפת אבים, לא כך. והוא נעלה בדמקי נפשו, ואמר, איך אתה מדבר אליי? היו שיחות קיבוץ, ובסוף את הדלס מולך ביניהם. עכשיו, בסרט, יריד המזרח, יראו קטע מזה. יש לנו אותו פה. אני רוצה להגיד לכם, אני כבר אינני נער, וכל אדם קרוב לעצמו. אני חושב שאורי, בסרט הזה, עלה על עצמו, הוא גם גרם לי תחושה גדולה של שותפות. זה סרט שבעצם בא בעקבות מחזור שירים שלם שלי, שמיריד המזרח. עד היום לא הצלחנו בשום צורה שהיא. הלכנו עם הסרט הזה מבאר שבע ועד חיפה והקריות להגיע לטלוויזיה הישראלית, כלשהו לאיזשהו ערוץ, כי צריך לשלם בעד זה. ויותר כדאי לעשות ריאליטי, האחים גדולים והכפר. אז אנחנו לא נוכל להראות את הסרט כולה כמובן, באחד האולמות כאן בסביבה, אבל קטע מזה נוכל לראות. אז הקטע על קורט, מי אם לא ססי קשת בתפקיד קורט, אלון נוימן בתפקיד הערבי, יש לנו את רמה מסינגר, יחד עם אבי גרייניק בתור חברי עליית הנוער, ודביר בנדק הגדול מגיע בסוף. הנה הקטע על קורט. ובכן, חניכי עליית הנוער היקרים. זה מכבר הגעתם מגרמניה? וכבר ברצוני לערוך לכם פגישת היכרות ורצון טוב עם הפועל הערבי. השאלה הערבית היא שאלת השאלות, והיא עתידה ללוות את המפעל הציוני כמערה או כסיכוי. לכן התמסרתי בצורה אוטודידקטית ללימוד השפה הערבית. ללא שפה משותפת לא תיתכן הבנה הדדית. כל עוד לא נכיר אותם מקרוב ונדבר בלשונם, לא יעלה בידינו להבינם ולהקים את הארגון המשותף בדחוות העמים. או, טרודי ומקס, יפה שבאתם. או, מה חפה? אהלן וזה אהלן. שלום עליכום. כיף קיליק. זך פטנקום. אהלן, אהלן. תפדלו, תפדלו. היי, בבקשה ללחוץ ידיים. מקס. סמיר. מקס. ועכשיו שמה נשף? שמה תצטרפו אלינו? שוקרן. עכשיו שרים. אנחנו נשאיר לכם את השירים שלנו, ואתם תשאירו לנו את השירים שלכם. אנחנו נתחיל. אין, שבי, תרי. תחי. Thank you.
זהו, זהו. עכשיו תוכל, בבקשה. שוקרן. סמיר, ג'יבל דרבוקה. שוקרן. ג'יב פי. שוקרן. אתה אחראי לזה? כן, מדוע לא? אמור לי, אתה השתגעת? אתה השתגעת? איך אתה מדבר אליי? אתה יצאת מדעתך? אסור לך לדבר אליי בצורה כזאת. אני בסך הכל רציתי לעשות להם הכרה עם הפועל הערבי, עם העם השכן. לא כך עושים את זה. קורט, לא כך עושים את זה. קח אותם הביתה. עכשיו? אני מבקש אותך. קח אותם הביתה. אני שוב די קצת בידה. תודה. עוד נגיעה קלה ביחס אל הערבים, בהיקסמות, משום שיש לך שיר שנקרא מן העזזמה. ובשיר הזה, אולי בניגוד לקורט, אתה אומר שאתה עשוי, מורכב מן העזזמה. גם מן המקומיות הזו הערבית, וגם מן העזזמה כנראה, מן הכתמים האפלים במישורי האבן, ממחתרת הצל בממלכות השמש, ומן העזזמה מצחנת התיישים ומן הגמלים והיתרן, ומן הנשים הסגורות והמנוזמות שנפתחו בקטנותן, ומארץ זבת חלב ודבש ושיבת המינים בעיניים, ומארץ בא בחמיר וג'חש בקיץ, ומן השמש, מכל השמש ורק מן השמש, ומן הרוח השרובה ומן הנשמה המתעלפת וכן הלאה. אבל, וזה לא השיר היחיד, זה גם אני עקיבא, גם שם הערבית נכנסת, ואני חושבת שאולי השיר המוחלט ביותר, שבו אתה מתייחס אל מקומם של הערבים בחייך, הוא אני מלא כפרים עזובים, כשהכפרים, אני מלא כפרים עזובים, חפצים עזובים, נעליים פעורות, קראי סמיכות צמר, צרורות מנוקבים, שאריות תבן, אפסרים שהמתינו עד שנואשו, מחרשות עץ, מגלים, נפות, פיתות שיבשו,
אני מלא עוגות ראי וגיללי עיזים שבריות מעשה חושב. אני מלא עוקפי סקים וחורג'ים רקמתיים לתפארת אין יושב. מערות השן, פרסות שהחלידו, שבילים ששממו. והכפר הערבי הופך להיות כאן משהו שהוא חלק מן הנפש, ואתה גם מן האזזמה. מה, אני יודעת שזה נושא ענק, אבל הדבר חוזר הרבה מאוד בשירתך, וגם ראינו כאן את הצורך הנועה של קורט להיות חלק. בשבילך אתה חלק והם חלק ממך. טוב, זה, אם נשב ונדון בדבר הזה, אז יגידו רבותינו, הגיע עת קריאת שמה של שחרית, כן? אז אני עוד רוצה שעוד תספיקו לקנות חלק מהספרים שלי, תראו. את שאלת שאלה קשה, ילינקה. אמרתי, מי ילדותי אנחנו? ילד נולד בתל אביב, אז יפו היא קרובה. והדרך של השיירות הגמליים שהיו עוברות מאבו קישק, מצפון לירקון, לרחוב הקרמל, שב-35, שכונה שמו לקינג ג'ורג' לכבוד ההכתרה של מלך אנגליה, אביה של המלכה אליזבת. נשאר שוק הקרמל. ערבים היו כל הזמן. ושהגיעו הידיעות על תרפ"ט, על רצח חברון, פתאום השכן הזה הפך להיות לאויב מאיים. והשירים עסקו בזה. זה מעניין, מה שאורי אמר בהתחלה, לא היה נושא שהשירה העברית, השירה העברית המזדמרת לא עסקה בו. גם האמונה בשלום, באחוות העמים, וגם באימה הזאת. אפילו שירי ארס נכתבו. השד יודע איזה ילד היה יכול לישון אחר כך. בוער את הגורן בתל יוסף, גם מבית אלפא עולה אשן, אך אתה בני הקטן, נו מנה וישן. איזה ילד נורמלי. אחרי בית אלפא בוערת, יוסף בוערת, הגורן, כן. אז גם זה היה. בתוך המחלוקת הזאת, בתוך הסתירות, טיילנו הרבה בארץ. לא בכל המקומות רגמו אותנו באבנים. היו מקומות שירד גשם סוחף, הזמינו אותנו להיכנס, הכילו אותנו. היינו עוברים בזמן הקציר וצועקים לערבים, לקוצרים, סח בדנקום. יהי גופכם חזק, והיו עונים לנו וגוחם, והבדואים. במרכיבים שלי, הכל חבר, הכל יש בי. יש בי מהמזרח, מהקדם, גם מהעם השכן. בכל זאת, יצחק וישמעאל היו אחים. וגם בקרח שאת מחזיקה, קרח ג' של שיריי, אני גם שייך לאסון היהודי, לסבל, לקורבן, לשואה. הייתי באירופה לאחר השואה מטעם הפלמ"ח, ואולי זה הביא אותי להיות העיתונאי שסיקר את משפט אייכמן מראשיתו ועד סופו, ואחר כך הטרילוגיה שעשיתי עם חבריי, המכה 81, פני המרד, הים האחרון, וכל זה בהוויה הארץ ישראלית. זאת אומרת, זה מצחיק שאני מדבר עליי בגילוי לב כזה, אבל אני שייך בכל מרכיבי הנפש שלי לכלל הזה שהוא גם מקומי, והוא גם בדואי וגם קציר, וגם שכנות, וגם השנאה, וגם האסון הנורא הזה, שאנחנו לא 1,000 שנים תחלופנה ולא נוכל להתגבר עליו, זה אובדן השבט של יהדות אירופה, כן. אז לכן היחס לערבים הוא יחס כמובן, דרך הקטע הזה המצחיק, המון ניסו לעשות כל מיני הבנות בין עמים ככה. קורט היה איש נפלא, הוא רק לא ידע שלא כך עושים את זה. ומוסא אומר לו, לא כך עושים את זה. איך עושים את זה?
אם נעשה משאל פה גם יהיו מחלוקות, אז אני מסתפק במה שאמרתי עד עכשיו. גורי, ובקרח השלישי יש גם את שירי הזמר שהכנסת לתוכו. כן, פה ישנם לא כל, אבל חלק גדול משירי הפלמ"ח שכתבתי. אני כבר כתבתי שירה מגיל 18, אבל לא פרסמתי. אבל בפלמ"ח כתבתי פזמונים, והפך, שמי נודע כמי שמחבר שירים. אז יום אחד בא אליי יוחאי בן נון, מי שזוכר את האיש הזה, אחד הגברים הכי יפים, הכי חזקים והכי נפלאים בארץ, שהיה איש הקומנדו הימי בפלמ"ח, ולימים מפקד חיל הים, חבר מאגן מיכאל, ואמר לי, גורי, תכתוב לנו שיר לקורס החובלים. אז אני אמרתי, אני אשקול בדבר, אבל אני מתנה שלושה דברים. אוהל שקט, עיפרון מחודד ונייר בלי שורות, וספל קוניאק. אז מיד הציבו זקיף שישגיח שיהיה שקט, חידדו למעני עיפרון עם נייר בלי שורות, ונתנו לי קוניאק. אין לי ספק שבקהל הזה, אם הייתי עכשיו היה עולה האור, אם אפשר לעשות את זה, אולי תדליקו את האור לרגע אחד, נעשה ניסיון. שאני אראה את הקהל. אני אומר לכם את שם הקוניאק שנתנו לי, ומי שמכיר את השם הזה ירים יד, אז אני אדע פחות או יותר. הם נתנו לי קוניאק מדיצינל. אוקיי, תודה רבה. עכשיו, מי שמכם שתה את זה פעם, אין בעולם דבר כזה. למה המקום היחיד על פי כדור הארץ שהיה קוניאק מדיצינל? כי עולה אחד מרוסיה שעליו בשנות ה-20 ידע שהערבים אוהבים לשתות, אבל זה אסור להם לפי הדעת. אז הוא המציא קוניאק מדיצינל, זה תרופה בעצם. ותרופה מותר לקחת, כן. נתנו לי את הקוניאק הזה, ואחרי שעתיים יצא עשן לבן, ונוצר השיר, שיר הקברנית, עם ליל חורפי, האור גישש ברטט, נשמע חירוק, העוגן המורד. כן, השיר הזה. נכון, בדיוק, עוד שתי סירות ואנו שוב לבד, יופי, נהדר. נהדר, לא באמת, זה מרגש אותי. ואז בא יוחאי בן נון, הוא ביקש עוד שיר אחד. עכשיו, הנגינות היו רוסיות. המילים היו שלי, ואז נכתב השיר נשוטה נשוטה על גירוש המעפילים לקפריסין. נשוטה נשוטה החוף מתרחק לו, ילדי העובד, גלים וחוכבת ורוח נושבת, הלילה יורד. זה מעניין שתמיד במחזור, בגלגול השני של השיר, בכל שירי התקופה, זה גיליתי 30-40 שנה אחר כך, הכל נגמר בזמן עתיד. הבית הראשון מספר על מצב קיים או מצב שהיה, הבית השני והשלישי, עוד נחזורה, שוב נחזורה, והרוח תירש חזקה, ושירים יעלו בסיפון ומתורן, עוד נחזור ונשיב הנקם. או חפר כותב עליו השלום, גם לזה שסגר את השער, יום יבוא של נקם, או בשיר, בשירים שלי זה כל הזמן חוזר. וקיבוץ עברי על רכס, ופקידו של בית המכס, יחייכו בנפנוף כובעם. עוד נחזור, שוב נחזור, כן? ולכן השירים האלה, ונודע לי ששם של משורר, לילה אחד היינו הולכים, בבתיקי הפלמ"ח זוכרים את זה, גם מי שהיה בתנועות הנוער, הולכים בלילה, לפנות בוקר מטפסים במעלה ההר, ולקראת הזריחה עומדים על הפסגה, ורואים את השחר העולה. ואני מוביל מחלקה ושולח כיתת חוד,
ושפתאום הממקף צועק, גורי! ג'ורי בעצם, ג'ורי, בוא הנה, בוא הנה. עכשיו שקרה משהו, שלא כמו היום שאני זקוק לסעד כדי לטפס במדרגות, דהרתי במעלה, ואז בדיוק עלה עמוד השחר, הוא אומר, תראה איזה יופי, תכתוב שיר. כן. אבל גם כמובן, בספר הזה גם שירי הסרטים שלנו, ושיר, השיר על רחל שלא לא נקרא אותו ולא נשיר אותו, אבל מדובר ברחל בן, חברת הנוער הציוני, שנקרא על ידי חבריה בלודג' לפני האקציה הזאת שחיסלה בעצם את מה שנשאר מהקהילה הזאת, ושלחו אותה ואמרו לה, תבדקי לאן נוסעות הרכבות, לאחר שכבר יהדות פולין כמעט לא התקיימה. לאן נוסעות הרכבות? לא ידעתם לאן נוסעות הרכבות? לבין לכתוב פתק ולשים אותו במקום מסוים תחת הספסל. היא יצאה עם אחיה ואחותה והשאירה פתק. עברנו את הדרך, שרנו עם שירי ארץ ישראל, ומציינת את כל התחנות עד שהיא אומרת, אני רואה צריפים, גינות פרחים ושם של תחנה בגרמנית, אני שומעת קולות כלבים נובחים. וזה היא שמה, היא לא חזרה. אבל הפתק חזר, מצאו אותו ושלחו אותו לבית לוחמי הגטאות שאיתם עבדתי 13 שנים. קשה לנו לתאר, היום אתה נותן לחיצה, אז כל השיר מופיע בתודות חייה, והשיר הזה נכלל באחד הסרטים שלנו, ואני אקרא אותו מהר. ואז ביקשנו מרחל לראות לאן נוסעות הרכבות, כשהן יוצאות כל הקרונות מלאים, כשהן שוות, הספסלים ריקים, צעי רחל עם הרכבת וראי לאן הולכת היא, לאן הולכת היא. שאלנו את נהגי הקטרים לאן נוסעים היהודים שבקרונות, והם השיבו כי אינם יודעים, כי מתחלפים הם בין התחנות וכולי וכולי, ורחל יוצאת עם הרכבת מן העיר ועוברת על בי שדות, כפרים, יערות עד, ואז אחר זמן מה הגיע אל מקום שלא ידע את שמו, רק ראתה יורדים היהודים מהקרונות, ועוד מילים הוסיפה במכתב. והשיר הזה הוא כבר מופץ בין ילדי בתי הספר שנוסעים לבקר באתרים הנוראים מהם. אני רק רוצה לומר שהמנעד הזה כן חשוב לי. אני לא בורא אותו עכשיו למענכם, אני מספר אותו כעובדת חיים, בין שירים עליזים וכל מיני קטעים, בין שירי התעוררות, שירים לאומיים, ושירי פלמח לדורותיהם, גם לשירים, שירי קינה, וגם בשני הכרכים האלה, זה מתחיל בסיפור בשם עסקת השוקולד, שעברתי אותו בווינה לאחר המלחמה. זאת אומרת, תפסתי מרובה. אבל אני חושב שזה היה תפקידי כבן הדור הזה. אני רק לגבי הכרך השלישי. ישנם פה שירים באמת שהם היו כמו בנים חורגים, והחלטת להכניס אותם, כמו את השיר של רחל, וגם את כמה מילים בשבחם של חבריי, שהוא שיר, הוא כמו הרעות. בתחניו, כלומר, יש כאן מנעד רחב מאוד של שירים. למה לאורך השנים הם לא נכנסו? ועכשיו גם שירי זמר וגם שירים שהיו חלק מספרי פרוזה, למה הם קופחו במשך השנים ומה גרם לך להכניס אותם הפעם אל הכרך? זאת באמת שאלה טובה. אני הפרדתי הפרדה גמורה בין השירה כשירה קנונית, כן, בשירה
עם כל המרכיבים שלה, לבין הפזמון בשירי העם. עכשיו, ישנם משוררים שנהגו ככה, ביאליק לא נהג כך. בשירי ביאליק, בצד עיר ההריגה, יש שיר הנהג. או שירי אהבה אישיים, או פזמונים, מי יודע, עיר לישתינה. עיר לישתינה, אני יודע, במניין בעלי בית ורצען גיבן עם ארציה, וחיית מטליש, שתום העין, פלטת ציבות ניקולאי, כן? כל זה מופיע עם מתי מדבר ועם מה זאת אהבה ועם הבריכה וכו'. שלונסקי כך נהג, אלכסנדר פן כך נהג, אלתרמן לא יפריד. כשחלפו השנים והגעתי לקראת הגיל 90, אז פתאום אמרו לי גם חברים, תן את הדברים האלה, מתי תוציא ספר שירים של פזמונים, גם הם היו בניך, כולם היו בניך, תיתן את זה. אז בספר הזה מופיעים גם שירי הפלמ"ח וגם שירים מהסרטים שעשיתי, וכל מיני שירים שאינם שייכים לז'אנר הרציני והחגיגי יותר, כן? ואני חושב שנהגתי נכון. ואנחנו נשמע עכשיו שני שירים שנמצאים גם בקרח השלישי, והראשון יהיה באבל וואד.
שיירות פרצו בדרך אל העיר בצדי הדרך מוטלים מתינו שלד הברזל שותק כמו רעים בבלועות לנצח זכור את שמותינו בבלועות בדרך אל העיר. והנה עוד שיר שנשמח שתצטרפו אלינו, פנס בודד. בודד בקצה שכונה והוא העיר את ילדותנו הקטנה והוא העיר את משחקי המחבואים ולאורו היו הקדרים באים כשהשוטרים כמעט תפסו את הגנה היה קולה של אמא רץ בתחנונה הביתה בו לארוחה כבר מאוחר כבר זמן לשכב לישון צריך לקום מחר רק עוד רגע אמא רק עוד רגע קט את תמיד הורסת כשכבר כמעט לא הספקנו לשחק מעט אפילו אבל תחנוננו לא הועילו היה פנס בודד בקצה שכונה ועל ידו גדר ושער וגינה ושם אמרתי לה את שאומרים כולם על מפתני כל הבנות שבעולם וכשידי שכבר מיליון עלים תלשה אז ללטף ביקשה לה את חלקת ראשה אמרה סליחה יש לי בחינה בסמינר כבר זמן לשכב לישון צריך לקום מחר רק עוד רגע רינה את תמיד הורסת כשכבר כמעט לא הספקנו לפטפט מעט אפילו אבל תחנוני אז לא הועילו שפספוס נשען בחוץ על אופניו והחצר כולם לאה בשריקותיו אני יוצא למרפסת וקורא שמע ילד לך הביתה רציתי להפחיד אותו כאילו אבל לא ירדתי אפילו היו היה פנס בודד אתה רצית לדבר על הקשר בין השיר המושר והתולדות. רציתי לומר משהו בזכות השירה, גם השירה הנכתבת בספרים וגם השירה המזדמרת,
זה ערב שהוא של הצדעה לשירה העברית לדורותיה. אולי לא מיליונים קוראים שירה, אבל אין לך שום אמצעי יותר נכון לחוש ממעמקים רוחו של עם, הווייתו, אמונותיו, פחדיו, תקוותיו, מאשר השירה. וזה כמו איזה נייר לקמוס כזה. אני אספר לכם בקיצור מקרה שקרה לי. אחרי שסדאת הופיע בארץ ונאם בכנסת, No more war, לא עוד שפר דם, לא מלחמה, זו הייתה חוויה שבני דורנו הזכרו אותה. נמניתי עם קבוצת עיתונאים שהגיע לקהיר, היה כבר אליהו בן אליסר השגריר שם, וציידו אותי בפתק ובמכתב לאדם בשם דוקטור חוסיין פאוזי, שהוא אחד מגדולי האינטלקטואלים במצרים. זה פרופסור ששון סומך ופרופסור שמעון שמיר, שלימים גם היה שגריר ישראל במצרים. ובין הפגישות, פתאום בבירת העולם הערבי, הגעתי גם אליו, ודיברנו בינינו בצרפתית. האנגלית שלי פחות טובה הייתה. ושאלתי אותו, למה מצרים תקפה אותנו ב-15 במאי 1948, ביומה הראשון של חירותנו? מה חטאנו לעם המצרי שהוא תקף אותנו? אומר לי מר גורי, העם המצרי, שאלו אותו, בעד מלחמה, נגד מלחמה, זה המלך הזה, הזיין והנואב והרמאי והנוכל, פרוך. אביו היה פואד, היה יליד שלי, אבל הוא היה. אמרתי, אנחנו פגשנו חיילים מצרים. ואז הוא אמר לי, זה היה פשע, בזו הלשון, זה היה פשע כלפי ההיסטוריה. ישראל התגוננה כארי וזכתה בניצחון צודק. לשמוע מפי מצרי, משורר, חוקר. אמרתי, אני יכול לצטט אותך? הוא אומר, מה שאתה רוצה. ואז הוא אמר לי, אבל מה עשיתם לנו בששת הימים? ריסקתם את הצבא המצרי. זכר לא נשאר ממנו. אבל לא הסתפקתם בכך, אלא במשך שנים הנפתם את דגליכם לאורך עורק הלב הראשי של מצרים. כלומר, תעלת סואץ, נשותינו בזו לנו, בנינו בושו בנו. ואילו המודיעין הישראלי היה קורא את השירה המצרית שנכתבה לאחר תבוסת ששת הימים, היה יודע שאוקטובר, כלומר מלחמת יום הכיפורים, בלתי נמנע. כל קצין מודיעין טוב חייב לקרוא שירה. לפני איזה זמן היה נמשך הריב הנורא בין צביקה זמיר ונו אלי זעירה. ואלי זעירה אומר, החטא הראשון שלנו היה שלא שמענו בקולו של חיים גורי. אבל אני לא הזהרתי מראש, אני סיפרתי את הדברים שאמר לי המצרי, כלומר, שיר נותן עם גאה, עם עתיק כמו העם המצרי, לא יכול היה לחיות עם התבוסה הזאת של 2.5 מיליון יהודים שגרמו לו. וכשסיפרתי את זה לחברים מ-8200, אז זה הפך להיות פקודה, כל קצין מודיעין טוב חייב לקרוא שירה. עכשיו כדי לסיים, בקולי הצרוד והעשן לאחר 50 שנות מקטרת, אני רוצה לספר על שיר אחד שחזרתי אליו רק בזמן האחרון, שהיה פולמוס אוגנדה,
בקונגרס הציוני, והרוב נטע לאוגנדה. מיכאל אלפרין, האגדי, שבילה עם בגובה הריות ביפו, עלה על השולחן ושר ביידיש את ההמנון של פועלי ציון, המפלגה שבן גוריון השתייך אליה. והשיר הזה תורגם לעברית. ואני, שאני חי בתוך השירה כל חיי, את השיר הזה לא ידעתי. אבל אני, אשתי מרשה לי לשיר אותו. היא לא מרשה לי לרקוד, אבל השיר היא מרשה לי, כן. אז אני אשיר לכם את שיר השבועה בתרגום עברי, ואני הייתי מציע ללמד אותו, להחזיר אותו לחיים, כי הקונגרס שדן באוגנדה עזב את אוגנדה וחזר לארץ ישראל בזכות השיר הזה. אוקיי? אני מקווה שקולי לא יבגוד בי. נרים ידינו, נרים ונשבענו, בדגל ציון, באדמת המכורה, בכל הקדוש ויקר לכולנו, בשם גיבורים וחרבם השבורה, נשבענו לפרוק, נשבענו לפרוק את עולו של עמנו, ידיו להתיר אסורות ופצועות, לפרוק עול הרשע מעל צווארנו, חומת הגולה לנתץ עד היסוד. והסיום, ואם גם נמותה אגב חלומנו, אם לא נזכה אביו לקיצו, אזי את הדגל נמסור לאחינו, והם שיביאו העם לארצו. תודה. תודה, תודה, תודה מקרב לב, תודה. כדאי על לבוא הנה. תודה רבה לגורי, ואנחנו, כל השיח פה בעצם היה על הישראליות, והישראליות במיטבה. אנחנו נסיים עם אחד השירים אולי הכי ישראלים שיש, וזה כמובן שיר הרעות. בדם את תשובי
בהירה ודולקת. רעים שנפלו על חרבם את חייך הותירו לזכר ונזכור את כולם את יפי הדברים פתור כי רעות שכזאת לעולם לחיים גורי, ליעל גורי, למאי ישראלי, תודה רבה לכם. אני רוצה להזמין בבקשה את אתי ירוחמי שתעלה על הבמה, אתי מהעמותה שלנו. ערב טוב לכולם, בשם עמותת שיר עד אני מבקשת ראשית לשלוח תודה גדולה לכל אחת ואחד מכם הנוכחים באולם זה על שבחרתם להיות איתנו בערב מיוחד ומרגש זה וכמובן תודה מיוחדת לכם חיים גורי יעל גורי אורי מאי ורד מאור ואורנה קובר תודה לכם בשמה של הרעות, בשמו של אותו ערב נשגב אשר אתה, חיים גורי, כתבת על אודותיו בשירך, ואשר ברבות הימים נחרט ונצרב עמוק בתודעה של כולנו, הפך לנכס צאן ברזל. אך כאן ועכשיו בחרתי לצאת מהמקום ההוא של שירך, ולקחת אותה, את הרעות, למקומות אחרים, שאילולי הרעות והרוח הטובה שקיימות ביניכם, חיים, יעל, אורי, מאי, ובינינו ורד, אורנה ואני, ערב חשוב זה אשר נועד לקדם את פעילותה של עמותת שיר עד, לא היה קורם אור וגידים. אז לכם, מאי ישראלי ואורי לשמן, תודה על שאתם מצליחים לרגש אותנו כל פעם מחדש, ובכלל, תודה. תודה רבה. ולך, יעל, תודה על השתתפותך. יום אביב יבוא ורק עפות יפרחנה. ולכן ורד ואורנה, אני קצת, הלוגיסטיקה פה קצת בעייתית לי. ולכן ורד ואורנה, תודה על ההשקעה הענקית, תרומתכן והתגייסותכן האישית בכל שלב בתהליך הפקת האירוע מהווים נתינה ודוגמה יוצאות דופן. המון תודה. ולך חיים גורי, בשירך אינך מלך, אתה כותב אינך מלך, אינך מפליג מחוף דמעת החורף, אינך נוגע בחוף פירות הקיץ. אז אני שוב יוצאת משירך, עבורנו חיים גורי היקר, הינך מלך, הינך מפליג מחוף דמעת החורף, הינך נוגע בחוף פירות הקיץ, ואת אלה אנו מגישים לך באהבה ובייחולים חמים לעוד שנים רבות של בריאות, יצירה וריצה למרחקים
ארוכים הפעם, הרי כעת ברור, אתה האיש אשר יש לו זמן. לילה טוב. תודה רבה לכם, ואתם תוכלו לפגוש עכשיו. אגב, אורי, עוד שנייה אחת, כן. אני רק רוצה, אני הופתעתי מכישרון השירה שלך. לא ידעתי שאתה יודע גם לשיר. אז לילה טוב ותודה רבה לכולכם, מכולנו, כמובן, באהבה.